טורמן 24. אנחנו בדירה מאוד מיוחדת. זו דירת שני חדרים, 50 מטר, בניין של רביעייה. אנחנו נכנסים, יש פה סלון מרווח. אזור מאוד שקט. יש כאן בדירה הרבה הפתעות. קודם כל, זה המטבח. אבל תראו, ניתן להרחיב פה מרפסת ענקית שהשכן למטה כבר בנה. שירותים בנפרד מחדר האמבטיה, חדר שינה מאוד גדול, יש גם מעבר דרכו אל הסלון. הפתעה נוספת, יש לנו פה מרפסת יפה גדולה, ושוב צמודה אליה עוד מרפסת באותו גודל של השכן שכבר בנה למטה. טורמן 24.